שלום לכם, אנחנו כאן ערוץ 20 בשוק הקרן בתל אביב. חזרנו לתל אביב. אנחנו היום עם משאל עם. לא עם סוקרים, לא עם פרשנים, לא עם מתווכים. אנחנו רוצים לשמוע את קולו של העם ולדעת היום מה הוא חושב על שר הפנים שלנו, אריה דרעי. התפקוד שלו, משבר הקורונה, הוא בזאת ייחד בין כחול לבן לליכוד. הוא תמיד הולך בין הטיפות, בין החרדים, לבין זה שצריך בכל זאת לשמור על החוקים של הקורונה. תפקיד של שנים, פוליטיקאי ותיק ומנוסה של הרבה הרבה מאוד שנים. בכל זאת שר הפנים היה בעבר הרחוק, חזר שוב להיות שר הפנים. ניסיון לא מועט, גדול אפילו אפשר לומר. ויש לו באמת יכולת טובה לנהל את המשברים הפוליטיים בצורה נאותה. אבל עדיין, איך העם חושב, מה, איזה ציון נותן לו בין 1 ל-10 לשר הפנים שלנו, אריה דרעי. אז בואו נשאל את העם ישירות, מתחילים. משאל עם. הנה אנחנו כאן בשוק הכרמל בתל אביב, משאל עם מתחילים, משאל עם על אריה דרעי, שר הפנים, מה שלומך יקירי? תודה אחי. אתה מכיר את אריה דרעי? בטח, מכיר. שר הפנים? שר הפנים, מכיר אותו, זה היה גם בכלא, היית הולך, תומך בו. היית תומך בו? כן. עם החבר'ה בכלא. הוא היה שר הפנים, נכנס לכלא וחזר להיות שר הפנים. תראה מה זה פלא. דברים שהוא ותיק ובנושא, ובכל זאת הוא ככה מנהל את עכשיו במשבר הקורונה, הוא גם, הוא היה הגשר בין הליכוד לכחול לבן, והיה אחראי על ממשלת האחדות הזו שקמה לנו. אבל אתה יודע, בכל זאת הוא צריך לשמור גם על הצד של החרדים, הוא רוצה שיפתחו כבר בתי כנסת. יש לו כל מיני דעות. איזה ציון אתה נותן לו בין 1 ל-10 לשר הפנים שלנו, אריה דרעי? 10. למה? תסביר, תנמק. אריה דרעי עוזר, דואג, לא משנה, יהיו חרדים או ערבים במגזר הערבי. הוא עוזר, נותן, למען, כן, אני יודע את זה מבפנים, יעני, מקרוב. כן. הוא עוזר לכל בן אדם, לא בגלל זה, הוא דתי, הוא... צדיק. צדיק, צדיק, לא רק צדיק, צדיק, צדיק. וואי, וואי. וואלה, ברצינות, אני מדבר אותך מכל הלב. לא... האיש עוזר, עובד את הטוב. כן, כן, עושה את העבודה שלו, לא כמו אנשים אחרים. יש רק בא למלא תפקיד לשבת והכסף ללכת הביתה. זאת אומרת, יש לו תפקיד, יש לו ייעוד, והוא עושה את התפקיד שלו יפה מאוד. כן, עושה. במגזר הערבי עזר הרבה. אין שר במדינה, מה שאני זוכר, מ-94 עד היום, שמישהו עזר כמו אריה דרעי. כן. אמת. פוליטיקאי מנוסה, משופשף. כן, הוא לא משופשף ולא משופשף. הוא, יש לו את ה... לא מבדיל בין ערבי ליהודי. לא מבדיל בין חרדי לחילוני. הוא דואג לעם. יפה. אני יודע מקרוב שהיה בקר גרבי רק מסלול אחד בכביש, הוא בטח, עזר, נתן, לא, לכולם. יפה לא מאוד. רק, כן. אז אתה אומר 10 לאריה דרעי, עושה עבודה נפלאה, כן, כן. יודע את העבודה, עוזר, משפיע, הכל. מכל הלב. כן. תודה רבה לך, יקירי, כל הכבוד. אין בעד יפה בעד. מאוד. תודה. ועכשיו ישר עוברים ליורם. יורם או יהורם? יורם. מה שלומך לצדיק? ברוך השם. מה אתה עושה בחיים? מעדניה יש לי פה בשוק הכרמל. בדוכן ושימורי. זה עובד? זה מוכרים משהו? מישהו קונה? מי קונה? אולי 10 קליינטים כל היום. בעיה. בעיה מאוד. זה תופעות הלוואי של הקורונה. זה לא כל כך תופעות לוואי, זה כמו שהחליטו מלמעלה שם בלי לבדוק אם השוק מתאים להיות בקורונה או לא מתאים להיות בקורונה. שווקים באירופה פתוחים, למה? אז בוא נפתח גם פה. נו, אז מה? ומאה פה, והכל פתוח, בסופר עם הכל סגור, נדבקים שם אנשים על ימין ועל שמאל. פה לא, אף אחד לא נדבק. אתה צודק, אתה מכיר את שר הפנים אריה דרעי? כן. מכיר אותו טוב? כן. שר הפנים, פוליטיקאי משופשף כבר שנים, הולך ככה, דואג למגזר שלו, אבל גם, יודע, קרוב לראש הממשלה. פוליטיקאי גדול, נו? גדול. תגיד לי, איזה ציון אתה נותן לו בין 1 ל-10 לשר הפנים שלנו, אריה דרעי? 7, 8. 7 או 8? 7. למה 7? תסביר מדוע. אני אסביר לך. כי הוא דואג יותר למגזר החרדי, אבל הוא לא עושה להם כמעט שום דבר כמעט. חוץ מאשר שבונים להם בית כנסת, מקוואות, דברים כאלה. אבל העזרה הכלכלית וזה, הוא לא כל כך עוזר להם. לא עוזר? לא כל כך. שמע, הוא היה אחראי על האחדות הזאת. הוא צריך לעזור גם לאזרחים השאר, אבל הוא לא עוזר בכלל לאזרחים השאר. רק למגזר של החרדים, אתה אומר? רק למגזר של החרדים, כמעט. טוב, בעצם, הם הצביעו בשבילו, הוא צריך לדאוג להם, לא? ודאי, אבל אם הוא כבר בשלטון, הוא צריך לדאוג לכל העם.
כן? לא רק למזרע... הוא אומר לפתוח בתי כנסת, להתחיל, חתונות, הוא דואג, הוא רוצה שיהיה... מה הם רוצים, שיהיה סגר שלישי? לא טוב. לא טוב, בטח שלא טוב. אז אתה אומר שבע. שבע. נשתאי, נשתאר, כמו שאומרים. בסדר, יורם, תודה רבה לך. אתה איש יקר וצדיק. בוא, קובי, קובי שלנו, שב קובי. מה שלומך? מה אתה עושה בחיים, קובי? יש לי מספרה בירושלים. וואי, תספר אותי גם. אין לי ספר, אין ספרים עכשיו. לא רוצים לספר. תגיד לי, קובי, אתה מכיר את אריה דרעי משר הפנים? כן. מכיר אותו טוב? כן. מה, שלום שלום או כזה ממש אישי? לא. בטלוויזיה? בטלוויזיה. הוא שר כבר שנים, היה שר בעבר, הוא כבר משופשף פוליטי. עזר, כן. כן. אנחנו עושים אותו ציון בין 1 ל-10 היום, על תפקודו. בכלל, כשר פנים, כאיש פוליטיקאי, כאחד שבכל זאת אחראי עכשיו ועוזר במשבר הקורונה. בבקשה? התשובה שלי מתחלקת לשתיים. תחלק אותה בארבע מבחינתי. לגבי הציבור הבוחרים שלו, הוא 10. לגבי כלל האוכלוסייה, זה 5. אז כמה ממוצע? בוא ניתן ממוצע. 7.5. 7 אפילו. 7. 7. תסביר למה 7? אני אסביר לך. מצד אחד הוא דואג לחרדים, בתי כנסיות. שזה טוב, הם יצביעו בשבילו. מצד אחד זה טוב, כי הם יצביעו לו. זה מהלך פופוליסטי. מצד שני, זה יכול לגרום להדבקה כפי שאנחנו רואים. נכון. מאגר מוח חתונות והכל. נכון שזה אירוע של פעם בחיים, אבל מה לעשות? גם המגפה הזאת זה אירוע של פעם בחיים. אבל הוא כשר פנים, איכשהו ככה מארגנט בין גנץ לביבי, ואחראי לחיבור הזה ביניהם. הוא תמיד היה ככה, הוא תמיד היה מין לשון מאזניים כזאת, גם בתקופה של רבין, אם אתה זוכר, בכל התקופות. הוא יודע את העבודה. הוא יודע את העבודה, הוא פוליטיקאי בחסד עליון, זה כן. זה טוב, זה מגיע לו... מצד אחד זה טוב, אמרתי לך, התשובה חלוקה לשתיים, אני חלוק בדעתי. שבע. שבע, כן. שבע, לא שמונה אפילו, ככה באמצע. לא מגיע לשבע, שבע. יפה. מה עם התספורות? מה, אתה תספר קצת בקרוב? או שעשו זה? אני מקווה שיפתחו את המספרות בראשון ל-11, אם לא, נמשיך. מה עושים בינתיים? בינתיים בוטחים בבורא העולם, אחי. אנחנו אנשים עם אמונה. אמרת אתה. אמיתי, אמיתי. מה? כן, לא, אני רוצה שהוא גם ישמעו אותו חזק. בורא עולם קובע הכל. בורא העולם קובע הכל, הפרנסה קבועה, הכל בידו, אחי. ואנחנו עם אנשים עם אמונה, לא דתיים, אבל עם אמונה. אמרת את זה, קובי, אין מה להוסיף, סגרת את העסק. סגרתי את הפינה. שבע לאריה דרעי מקובי, בבקשה. קדימה, רות. אתם רוצים לעשות את התמונה? אחרי זה נעשה הרבה תמונות, מה זה תמונה? נעשה אלבום תמונות. גבר נאה. גבר נאה, ברוך, תגידי לי אשתי שאני גבר נאה. היא אומרת שאני כבר הזדקנתי. אשתך גם משנה. היא מאוד נאה אשתי. את יכולה להוריד את המסכה טיפה כדי שאני אתרחק, שנוכל לשמוע אותך טוב. מה את עושה פה? שמך מלא? רות לוי. ומה את עושה פה בשוק עכשיו? ככה הלך לקנות כמה דברים לשבת? לא בדיוק לשוק, אבל באחד הרחובות, וככה עברתי לכיוון האוטובוס. הבנתי, ומה את עושה בחיים? לא עושה בשעה הזאת, אני כבר פנסיונרית. נכון. מה עשית בעברך שהיית לפני שנים מספר? עבדתי ב... מה, זה חשוב בכלל? זה לא חשוב, אם את לא רוצה, אל תגידי. זה לא חשוב. מה שחשוב זה אריה דרעי, שר הפנים. עושים עליו עכשיו... אריה דרעי, אבל אני רוצה לדבר על נושא אחר. תכף, אבל נסגור את אריה דרעי ודבר על מה שאת רוצה. אריה דרעי, ציון בין 1 ל-10, שאת נותנת לו לשר הפנים, לפי דעת איכות. לפי דעתי, יהדות זה חשוב מאוד. ואם אריה דרעי משפר את המצב מול השמאל האנטי-יהודי, אז זה כבר דיינו. יופי, אז איזה ציון ניתן לו בין 1 ל-10? לא יודעת מה להגיד בציונים, אני רק... בערך, תני לנו שנדע ככה את הכיוון. כל המרבה לשפח את היהדות, זה טוב. אז מה, 10, 9, 8? תן לו, 7, 8. 8, אבל למה? כי הוא עוזר ליהדות. אז למה לא 10? הוא עושה את זה כל הזמן. אמרתי לך, כל ההפגנות וכל הדברים האלה זה לקעקע את זכותנו על המדינה ועל היהדות. כי היהדות נוסדה במקום כאן, ומלבד, ואנחנו המדינה היחידה בעולם שיכולה, וגם העתיקה ביותר, שהדת שלה נוסדה במדינה שלה, שגם היא נוסדה. הבנתי. אז שבע, שמונה. לא, זה חשוב לי, זה חשוב, אנחנו עושים פה איזה ממוצע, אנחנו רוצים לדעת. שמונה, בוא נאמר על זה שהוא בכל... פלוס מינוס, מה? פלוס מינוס, כי הוא עושה עבודה טובה, עוזר ליהדות, אבל מצד שני, הוא לא מושלם, כמו שאני מבין ממך. אף אחד לא מושלם, רק המלאכים. נכון. מה רצית להגיד חוץ מזה? אמרת שאתה רוצה להגיד משהו? רציתי להגיד שכל הנגיף הזה של הקורונה, כן. לבריאות... אמרת קורונה, התעצשתי, נו. יפה. נגיף הקורונה, אונדס, במטרה
לקעקע, או יותר נכון לסלק את הנשיא טראמפ מהשלטון באמריקה ואת הרפובליקנים. וזה לא טוב לנו. עכשיו אני לא מדברת, זה ברור שזה לא טוב לנו. לשמאל זה מאוד טוב. הנשיא האמריקאי טראמפ נלחם במחס ובסחר שהסינים קיבלו מהזכויות העודפות שהסינים קיבלו מהנשיא טראמפ האמריקאי, הדמוקרט המהולל במרכאות. הבנתי. עכשיו, והם הפסידו הסינים כתוצאה מהסכמי ביטול, הסכמי הסחר והמחס, מפסידים הון עתק. ולכן הם החליטו שהם צריכים לסלק אותו. וזה כל הכוונה. אבל אותו הנגיף לא עשה להם חשבון, והוא ברח מהשליטה שלהם, והוא מכה בכל העולם. הוא נשיא טוב לדעתך? מה? הוא נשיא טוב לדעתך? מי? טראמפ. ודאי שהוא טוב. הוא עשה לנו דברים הכי טובים. הוא ינצח? הוא ינצח בבחירות? אני מאוד מקווה שהוא אכן ינצח בבחירות. ואתה שואל אותי את שאלת מיליארד הדולר. טוב, יש לי כסף לשלם לך, אז מה אכפת לי? כל הכבוד החוץ, אמרת לנו 8 על דרי וטראמפ, שזה גדול הגדולים. קיבלנו, רשמנו וכיבדנו את כל מה שאמרת. ואמרתי גם את הסיבה. אמרת, רשום, הוחלט. הסיבה הזאת תיאמר ותשודר. הסיבה זה לסלק את הנשיא טראמפ. נכון, נכון, אמרת את זה, בהחלט. בהחלט אמרת. ובדרך, באחר והנגיף הזה ברח מהשליטה של הסינים האלה, אז יוצא שכל העולם נמצא... מי אתה אומר? לא, לא, לעצמי, לעצמי. יוצא שכל העולם נמצא בהדבקה ובתחלואה ובהמתה, וזה עושה כאוס לא נורמלי והורס את כל כלכלות העולם. זה היה ידוע ומסכים לכל מילה. רות, תודה רבה לך מעומק הלב. היית נהדרת. משולם, מה שלומך? משומר. משומר? משומר. איזה, אתה משומר בול. אני גם אוכל לפעמים גם סלט משומר. לא, סלט שומר אני אוכל. בסדר, אני יודע. תגיד לי, מה שלומך משומר? ברוך השם, מצוין. מה אמרת? אז תגיד לי שאתה מכיר, אתה נפגשנו כבר פעם? לא, פגשתי אותך בטלוויזיה. וכל המשפחה הצמודה אליך, לתוכניות שלך, חבל על הזמן. תודה רבה, אנחנו מושרים. יפה נפש. אמרתי, אני רוצה לראות אותו פעם בחיים, והיום זכיתי. אז אני זכיתי. אני זכיתי. יש לי זכות היום. אני זכינו, אנחנו זכינו. שמע, אנחנו לא רוצים להתחיל אותך הרבה, ואנחנו מכבדים שבאת. אתה עם הנכדה שלך פה? זו הנכדה שלי, כן. איך קוראים לך? שקד. שקד? איך סבא? סבא טוב? כן. הוא קודח מתנות? כן. גמרנו, שקד, סידרנו. שקד פה גם, צריך לדבר איתה. זה הלוויין. תקשיב, יקירי, אני רוצה לשאול שאלה על שר הפנים משה דרעי. אריה דרעי. אני בפוליטיקה קצת חלש. גם אני חלש. חלש. אני הכי חלש. אני יותר חלש ממך. אני אהבתי אותו, והיום אני לא יודע. למה? תסביר. לא יודע, היו פקשושים בזמנו. של אריה דרעי? כן. בעבר או בהווה? בעבר. עכשיו הוא בסדר? כן, ואני חשבתי שבזמנו נתתי לו את הקרדיט להיות ראש ממשלה. אריה דרעי? עד כדי כך. עד כדי כך. עד כדי כך, כי הוא היה... עד כדי כך. כן, כי היה לו כושר דיבור ו... כן, הוא פוליטיקאי משופשף. אבל אחר כך, כן, אחר כך אני אמרתי שאני... תסביר מה קרה. איפה התחילה הירידה באהבה אליו? אני לא יודע, הירידה זה בכל מיני... מה ששמעת בזמנו. שמה? תסביר, לא, אני רוצה ללמד אותי, תסביר לי. אני לא זוכר בדיוק, היה שם עם העניין של הכספים ודברים כאלה שהם... עם רעייתו וכל הדברים האלה. שבספסופה. בדיוק. אז זה לא מצא חן בעיניי. אבל היתר זה בסדר, ואני חושב שאני כמעט כל הפוליטיקאים שנכנסים לזה, חבל על הזמן. ציון בין 1 ל-10 לאריה דרעי, עכשיו, היום. ציון. ככה סתם, שאני יודע איפה אנחנו נמצאים. בין 7 ל-8. אני צריך לדעת 7 או 8. למה אתה צריך לדעת? אני צריך לדעת מדויק, אנחנו עושים פה שקלול סופי. 7.5, לא יכול להיות. זה הולך לי קצת קשה. תן לי עיגול, נעגל ל-8. 8 נעגל. 8, כי אתה אומר שהוא טוב, מנוסה, אהבת אותו. כן, כן. אפילו ראש הממשלה יכול להיות, אבל... יכל להיות. יכל להיות, אבל הסיפור עם הספסופה ואשתו, והבית והדירה, קצת הוריד לך ל-8. כן. אבל איך הוא ככה, איך הוא מאחד את כחול לבן והליכוד, איך הוא דואג לקורונה, מה אתה אומר על זה? נראה לי שהוא בסדר גמור. עושה עבודה טובה. כן, כן, כי אני הייתי גם ב... אני הייתי בזמנו בכל הנושא הזה עם הרב עובדיה יוסף וכל המקומות שהוא היה.
אני גם כן הייתי, השתתפתי שם. אני ניהלתי להם שם את הבקשות. כששרנו בליל שבת, אז ביקשו ממני, הרב עובדיה יוסף בזמנו. יפה. כן. אז בקיצור, אתה בעדו בסך הכל, אתה רואה בו דברים טובים. כן. אתה גר בתל אביב? לא, אני גר בנחלאות. נחלאות? אני נולדתי בירושלים. יפה. מה אתה עושה בחיים? בשנים 2 שנה. עשית? עבדתי ביטוח לאומי. יפה. מנהל מחלקת הדפסות, ויצאתי אחרי 50 שנה. עכשיו ביטוח לאומי, הם נותנים הרבה כסף. ביטוח לאומי, מזרמים כסף. זה לא על חשבוני, אני גם מקבל. חזרת בתשובה? חזרת בתשובה? חזרת בתשובה? כן, אבל לפני הרבה שנים. יופי. לפני הרבה שנים. טוב, אנחנו אחריך. קח אותנו קדימה. לפני הרבה שנים, והבן שלי גם כן נמצא בקטע הזה. הבן שלי זה יעקב, שהריינת אותו. אז אנחנו אחריכם. תובילו אותנו למקומות טובים יותר. הגיל מדבר בשביל עצמו. נכון. אז הנה, יש לה פה עוד 8 נקודות מחברנו משומר. תודה רבה לך, אתה משומר יפה. אבל אנחנו נגיד את זה אוטוטו, אחרי שאני אעביר לפרסומות, כי חייבים פה פרסומות עכשיו בפאניקה. פרסומות מיד חוזרים להמשך שאלות, משאל העם, עוד ציונים. בסוף יהיה שקלול סופי ויהיה ציון אחרון, סופי, מלא. מה העם חושב על אריה דרעי, שר הפנים? אז אל תלכו לשום מקום. אתם שוב איתנו, ערוץ 20, משאל עם, כאן אנחנו איתכם, שואלים את העם לא דרך פרשנים, לא דרך סוקרים, מלב אל לב. היום מדברים על שר הפנים אריה דרעי. רוצים לדעת מה העם חושב על שר הפנים שלו אריה דרעי? כבר הרבה שנים בפוליטיקה, הפוליטיקאי משופשף, עשה לא מעט, עושה. מה הציון בין 1 ל-10? עודד, מה אתה אומר על אריה דרעי, שר הפנים שלך? אני אגיד לך את האמת, אני... דבר אליי. אני לא יכול לדבר עליו. למה? כי אני עובד במשרד שלו. אז מה אכפת לי? תדבר עליו. אז אחד, יש פה שאלו 1,000. אחד יהיה משלו. באופן אישי אני מעריך את הבן אדם. מאוד. נו, ובאופן לא אישי? גם כן מעריך. נו, אז מה השאלה? אז בין 1 ל-10, איזה ציון אתה נותן לו? וואלה, 10. אז תסביר, אבל למה? לא בגלל, אבל אתה מכיר אותו? כי הוא אדם נחמד. לא מכיר אותי, אני עובד במשרד. לא, אבל למה, מה אתה מרגיש? למה 10? מה אתה מרגיש שהוא עושה טוב? אני בעיה. אני מעדיף שהשאלות יהיו כאילו בעניינים יותר מהותיים. בוא נדבר על הקורונה. קח את הקורונה למשל. איך הוא מתפקד בקורונה? לגבי החרדים, דואג להם, שומר עליהם. הוא דואג למגזר שלו. יש לי פה איתו מחלוקת. מה המחלוקת? ספר, תוציא. אבל זה החלק שלו, הוא מייצג את האוכלוסייה שלו. מייצג אותם טוב? את האוכלוסייה שלו הוא מייצג מצוין, בסדר גמור. מה שאני אומר... שיותר כאילו אין לו ברירה גם, זאת אומרת אם עכשיו הוא ירצה לצאת פחות לבוא לקראת המגזר שלו גם עליו יבואו והם לא יותר נשמעים יותר לקהילות, לחצרות, לרבנים הפנימיים שלהם גם אם הוא יהיה הכי מחמיר שיש גם אותו לא ייקחו בחשבון זה עניין של יותר מנטליות של אנשים, של האמונה שלהם, של העולם שהם נמצאים בו. אין מה לעשות עם זה, אין מה להילחם עם זה. אבל הוא עשה את ה... הוא חיבר את בין... עשה אחדות, הוא חיבר את בין גנץ לביבי. זה פחות מעניין. החיבורים הם בין האנשים, פחות לדעתי. אז אתה אומר 10, כי הוא אדם טוב, משפיע, כן, עושה דברים טובים, כן, כן. דואג כן. למגזר פחות... שלו? תשמע, להגיד 10, כל פעולה שהוא עושה, זה צריך לחלק, אני לא יכול להכליל. אתה אמרת 10, לא אני אמרתי. כן, כן, אז אתה קצת הכנסת אותי לפינה של מספרים. אין מה לעשות, אנחנו בעולם של מספרים. בסוף גם את המנדטים סופרים במספרים, אתה יודע. מצביעים בממשלה, בקלפי, ויש מספרים. צריך לדעת מה אנחנו עושים פה, יש פה תוצאה סופית. עודד. עודד או עודד? עודד. עודד שם יפה, אתה יודע? כן, אחלה שם, אני ישר מחפש עודד ובא להתראיין לי. תגיד לי, מה אתה עושה בחיים? עובד במשרד הפנים? אני כן, עובד במשרד הפנים. גר בתל אביב? כן. נשוי ילדים, משפחה, עוד לא? גרוש. גרוש? כן, ילדים לא מעניינים אותי. מה זאת אומרת לא מעניינים אותך? לא רוצה ילדים. למה? כי זה אחריות, זה עניין שצריך שיהיה לך גב כלכלי ממש טוב. זה חס וחלילה, אני חרדתי בעניין הזה. בגלל שאני אוהב ילדים, אני לא רוצה להביא ילדים. אני נהנה מהאחיינים שלי ומהאחים שלי והכל. טוב, תשמע. אבל יש לי פחד מהתעללות של גננת, ממחלות, שהוא יהיה... 1,001 דברים, יחסה את הכביש, אני כבר... אתה עסוק בפחדים.
אני לא עסוק בפחדים, למען הילד, אני לא מביא ילד. גם לא, לא מרגיש צורך. טוב, תשמע, אני יודע שזה לא פופולרי. אבל אתה אומר אמת, אנחנו מכבדים את האמת שלך. זה האמת שלי, כן. אני אגיד את זה לאשתי, תעיף אותי מהבית. יקירי, תודה רבה לך מעומק הלב. תודה. 10 לאריה דרעי מעודד. תודה. ועכשיו, אחרי שנפרדנו מעודד, אנחנו רוצים את רפי שלנו פה מהשוק. רפי, מה שלומך? ברוך השם. תחזיק, רפי, תחזיק. למה אתה לוקח לי את זה? מה, אני... סטנד? רפי, מה אתה עושה בשוק? כל מה אני רואה הרבה. אני יושב ראש ועד שוק הקרמל. דה, איזה כיף לך. או, איזה כיף, משהו. תקופה לא טובה לשוק. הכי גרועה בחיים. אז איך אתה, אז מה אתה עושה? מה אתה עושה עם כל התקופה? אני עכשיו באתי מהים. מה, מה היה בים? בים, עושה הליכה של שיעבור הדיכאון. אתה בדיכאון? כן. למה? אין פרנסה. לגמרי כלום? כלום, אתה רואה את זה, כל הדוכנים האלה שלי, המסעדה הזאת, החנויות האלה שלי. ולא באים אנשים? משבטות. הנה, לא עובדים, אז לא באים. ואתה אולי תדבר, אולי יגידו לך איזה מענק משהו, לא? איזה מענק? לא רוצים כלום, מה? שום דבר. הלוואה, משהו? הלוואות. הלוואות צריך להחזיר אותם. אתה צוחק עליה? לא, אני שואל אותך באמת. איזה הלוואות? למי, איזה הלוואות? נותנים, צריך להחזיר אותם. מאיפה נחזיר? לא יודע, אתה תגיד אם אתה לא מתפרנס, מאיפה תחזיר? בעיה. יותר מסתבך. יותר מסתבך, אה? חור שאתה, אתה קורא עוד ועוד. תגיד לי, יקירי, אתה מכיר את אריה דרעי, שר הפנים? הוא מכיר אותו טוב טוב. תן לי ציון בין 1 ל-10 לתפקוד שלו היום. התפקוד שלו היום? היום שומעים עליו. שומעים רק שהוא... אז לא, אם אתמול, לפני שבוע, לפני חודשיים, מה זה חשוב? אריה דרעי, מה, כמה בין 1 ל-10, ציון? רק דברים לא טובים שומעים עליו, מה שומעים? אז תגיד מה הציון שאתה נותן לו, מה אכפת לי? מה הציון? 2. למה? למה? מה יש להגיד? הוא דואג רק לאנשי בית, אנשי ביתו, הוא לא דואג לעם. טוב, הם הצביעו לו, הוא דואג למגזר שהוא הצביע לו. הצביעו לו, זה הולך לפי מי שהצביע. אתה אומר שהוא לא דואג לעם ישראל, רק לחרדים? רק לחרדים. לכן אתה נותן לו 2. אבל הפוליטיקאים הם עושה, הוא עושה דברים טובים, הוא דואג, הוא משפיע. למי הוא דואג? הוא טוען שהוא גם דואג לעם ישראל, שלא יהיו הדבקות. הוא טוען, טוב שהוא טוען. אתה אומר שאין לו, אתה לא רואה בשום דבר טוב. שום דבר לא ראיתי ממנו. עד כדי כך. אם אנחנו גם עם ישראל. פעם שמרת אותו שואל מה, מה המצב של מאות אלפי משפחות בשווקים שלא עובדים. לא מתעניין. מי מתעניין? כולם לא מתעניין. כולם וגם הוא. אז הוא כמו כולם. אז הוא כמו כולם. אז כולם 2. אני אגיד כמו כולם מה כולם. כולם 2, אתה אומר. כולם 0. עד כדי כך. אפסים. מה אתה אומר? עד כדי כך. אפסים. אתה מוכזב. אני מוכזב, אני ליוויתי אותם כל בחירות, אני מלווה אותם פה. וקוראים לנו ביביסטים, וקוראים לנו הכל, ואנחנו סופגים את כל העלבונות. ובסוף ברגע האמת... נעלמים. נעלמים. עד כדי כך. כן. זאת אומרת שהוא עוזר למגזר שלו, אבל לא לך. לא לי. הוא לא שר פנים שלך. לא. עד כדי כך. תשמע, זה עצוב, אבל תשמע, הוא... אנשים ראו בו כאיזה פוליטיקאי משופשף. אבל הנה, תראה איזה חזק הוא. אתה עושה תוכנית על אריה דרעי. זה כל פעם מישהו אחר. תראה את הצרות שיש מדינת ישראל, אתה עכשיו אריה דרעי הבעיה. כל יום אנחנו עושים מישהו אחר. בוא תדבר על הקורונה, אתה מדבר איתי על הרדה. טוב, דיברנו על הקורונה, אין לך מושג כמה תוכניות קורונה עשיתי כבר. סתם. אנחנו, יש לנו קורונה מכל חצ'קון. טוב, רפי, 2 לאריה דרעי, אמרת ונימקת. אמרתי, כן. הסברת ואין לי מה להגיד. קדימה. עכשיו אנחנו עם כבודו, מה שמך? איך? אבישי. אבישי, מה שלומך? איפה אתה בא? לאן אתה הולך? לאן אני הולך? זה השאלה הגדולה. דע מאן אתה בא ואין אתה הולך. בא מאלעד, הולך לדירה שלי. איפה הדירה שלך? בזרובבל. אתה גר בזרובבל, ברחוב זרובבל? לא, אני לא גר שם, הבית. מתלמד, לומד שם תורה. הבית. תגיד לי, מה אתה עובד? היום אני בפנסיה. פנסיה. מה עבדת בעברך? בית חולים יחילוב. 30 שנה. כל הכבוד. מה, אח? לא, מחסן ציוד רפואי. אה, הבנתי. שמע, היום אנחנו מדברים על אריה דרעי, על שר הפנים אריה דרעי. אנחנו צריכים לתת לו ציון בין 1 ל-10 על תפקודו כפוליטיקאי, כשר הפנים, מה הוא עושה, מה הוא נותן, קורונה, איך הוא מתפקד. תן ציון, וזה הכל. 10. תסביר רק למה 10, אהובי. למה? אני אוהב אותו, הוא בנה את אלעד. הוא בנה את אלעד, נכון. הוא עושה הרבה דברים למען ה... אומרים שהוא עושה רק לקהילה שלו, למענך, לאלעד, לירושלים, לחרדים, אבל לא לכל עם ישראל. הוא עושה לעם ישראל, גם עם הערבים הוא טוב, וגם עם כולם הוא טוב, ברוך השם. 10, משפיע טוב. יש לו סיעת המשארה. כן? אתה אוהב אותו? אוהב אותו. ממש. אתה אומר שאתה רואה בו פוליטיקאי חיובי, שיודע את העבודה ועוזר. ברוך השם. יש מישהו. יש מישהו שיש פה. שאפשר לסמוך עליו. תודה רבה יקירי, כל הכבוד. תשמעו חברים, היו פה ציונים גבוהים, היו פה ציונים נמוכים, היה פה מכל וכל.
כל ציון אפשרי. אנחנו כמובן שאלנו פה את כל החבר'ה בתל אביב שעוברים בשוק הקרמל, איחדנו, שליקטנו, חיברנו, ועוד כמה שניות תקבלו תוצאה סופית ומשוקללת. כמה מקבל? ציון סופי, אריה דרי, כשר הפנים, כאן בתל אביב, במשאל עם ישירות. כמה שניות, והנה התוצאה הסופית. זהו, אנחנו כאן בשוק הקרמל בתל אביב, משאל עם. אנחנו רוצים לתת לכם שקלול סופי, ציון, ששר הפנים אריה דרי מקבל כאן בתל אביב, אחרי שאלנו את העם ישירות. לא הלכנו לסוקרים, שאלנו אותם, מה שנקרא, פה לפה, פה לאוזן. ומה קיבלנו מכל האנשים שעברו כאן מהבוקר ועד הערב? לקחנו, ליקטנו, חיברנו, חילקנו, והנה התוצאה הסופית שמקבל אריה דרי, שר הפנים, על תפקודו כשר הפנים מאז ועד היום במשבר הקורונה, בכלל כפוליטיקאי ותיק, מה העם כאן בתל אביב חושב עליו ואיזה ציון הוא נותן לו. אז אריה דרי, שר הפנים, מקבל כאן ציון משוקלל סופי בתל אביב בין 1 ל-10, ציון של 8. אריה דרי מקבל את הציון 8, ציון טוב, ציון טוב, לא מעולך, ציון טוב על תפקודו כשר הפנים. בסך הכל אנשים מרוצים ממנו ואוהבים את תפקודו וחושב שהוא פוליטיקאי מנוסה שמשפיע ובטח עוזר למגזר שלו, חלקם גם חושב שהוא עוזר לכולם, אבל בייחוד בטח לאלה שמצביעים עבורו. אז בקיצור, 8 לשר הפנים אריה דרי. עד כאן להיום, זה היה אריה דרי, שבוע הבא עם אנשים חדשים, שאלות חדשות, נושאים חדשים, מקומות חדשים. תהיו איתנו, משאל עם, כל יום 6:30. ביי ביי, להתראות.